המחלקה הסיעודית בית אריאל בביתן אהרון פועלת ברישיון ובפיקוח של משרד הבריאות ושומרת על רמת טיפול מקצועי ודיור מן הגבוהות ביותר בארץ ובעולם. המחלקה הסיעודית בית אריאל בביתן אהרון שוכנת בתוך בית הדיור המוגן היוקרתי בית בכפר שבביתן אהרון באזור השרון, אחד מבתי הדיור המוגן המרהיבים בארץ בתכנונו האדריכלי ובעיצוב הפנים שלו. בית זה נמצא בראש גבעה ירוקה ליד שמורת נחל אלכסנדר והוא משקיף אל מרבדים ירוקים. הבית שוכן באזור כפרי שלב ויחד עם זאת נמצא במרחק מספר דקות נסיעה מכביש החוף וממרכזי הערים נתניה וחדרה, כך שהגישה אליו נוחה ומהירה.